Hello, my name is Kevin. Hello, my name is Tony. Hello. Lights out, baby. This one's for the ladies in the house. אני בן 31, עליתי מרוסיה בשנת 90, לפני משהו כמו 20 שנה. עובד בהייטק כבר 13 שנים. עבדתי בתור שכיר. לפני 5 שנים. כשהייתי בן 6 קיבלתי מתנה מאבא שלי מחשב, אטארי, והתחלתי לצלול למעמקי התכנות. בכלל הייתי כזה ילד שאוהב לפרק דברים ולהרכיב מחדש, בעיקר מחשבים. ובכיתה ב' הלכתי לעבוד בחנות מחשבים. ואז חבר אמר שאולי כדאי ללכת לנסות לעבוד בהייטק, ששם מרוויחים משכורות מאוד גדולות. אז פשוט לקחתי את העיתון של שבת, שלחתי את הקורות חיים שלי לכל מקום אפשרי, קראו לי רעיון עבודה וקיבלו אותי. צריך לדעת למכור את עצמך. זה כמו לצאת לדייט. You're adorable. Thank you. I mean, let's just get right to it. You know, you're late, so we don't really have much time. But let's just start with the basics. ברגע שבאים עם גישה של וואי, אני חייב עבודה, אני לחוץ וזה, אז גם רואים את זה. We're gonna have to get rid of that little ponytail. No, I'm not doing my ponytail. אבל אם אתה בא בגישה של אז מה, כאילו מה, אני סבבה, יש לי עבודה, כאילו, אני באתי סתם לבדוק. I'm sorry, I'm not getting a job. No, I would never hire you. Absolutely not. Are you joking? Oh my gosh. I respect that. Sweetheart, that is so cute. You are so cute. Thank you. כך אפשר לקבל בעצם את היד העליונה ברעיון. לא יכולתי לבזבז 3 שנים מהחיים שלי על משכורת קטנה. אני בן אדם שתמיד כאילו אוהב להצליח, ואני לא סובל כישלון. אז הייתי חייב תמיד להרשים את המנהלים, ולא פוטרתי משום עבודה, חוץ מפעם אחת, שזה בעצם לא היה אשמתי, פשוט נגמר להם הכסף לשלם לי, המשכורת שלי הייתה אחת הכי גבוהות בכל החברה. סיבה מספר אחת שעזבתי את רוב החברות בהם עבדתי, זה כי לא הסתדרתי עם האנשים שם. לא מזמן פתחתי עסק שלי, הייתי עצמאי. משהו שלי פרטי, שאני הבוס של עצמי, ואף אחד לא אומר לי מה לעשות. I think that pretty much sums it up. אנחנו עובדים מהבוקר עד הלילה. יש לנו כמה לקוחות מאוד מאוד רציניים, גדולים ברחבי העולם. בישראל, באודו, בברזיל, בספרד, בארצות הברית ובקנדה. אני מעדיף לא לחשוף פרטים כרגע יותר מדי. כן, אני באמת מאמין שאנחנו יכולים להצליח ושחברה שלנו תתפתח ותגדל לממדים מאוד מאוד יפים. אני מזל מאזניים, מאוד שקול בהחלטות שאני עושה, וגם בדרך כלל ההחלטה הסופית שלי זה בעצם מה שרציתי לעשות מלכתחילה. אם לא הייתי נוסע לחול ב-2009 והייתי נשאר בארץ, אז החיים שלי היו לוקחים לכיוון אחר, ואז לא הייתי חוזר לארץ בספטמבר ולא הייתי פוגש את אפי. כשהעברתי לשיעור פרטי בזוג למבדה. הזוג למבדה זה ריקוד זוגי מאוד חושני שמגיע מברזיל, מאוד צמוד, מאוד סקסי, מאוד רומנטי. המקור שלו היה למבדה, ריקוד האסור משנות ה-80. ב-2005, כשעוד עבדתי ב-ICQ, הזוג למבדה היה מאוד קטן בישראל, לא היה הרבה אנשים שעבדו. היינו פה בין הראשונים בארץ, מהר מאוד. התחלתי גם להדריב. אני מדי פעם נוסע ללמד ולהופיע בקונגרסים בחו"ל. הדבר הכי מצחיק זה בחור רוסי, נוסע לברזיל ללמד ברזילאים איך לרקוד ריקוד ברזילאי. כשהיא באה לשיעור, אז
היה לי מאוד מאוד קשה להתרכז במהלך כל השיעור, אבל השתדלתי גם בשיעור לשמור על המקצועיות, ומאוד התאפקתי, כאילו, ולא לעשות כלום. מאוד התביישה, כל הזמן הסתכלה על המצפה, ואז אני עשיתי לה ככה, ואז הסתכלה עליי וחייכה, ושם בעצם ברגע זה אני ראיתי כמה אני יפה, ובסוף השיעור אמרתי לה, תשמעי, במקום לשלם לי, אולי תקחי אותי לארוחה, כאילו, תזמין אותי לארוחה. היא אמרה בסדר, זהו, אז כשהיא באה כבר פעם הבאה אליי, נשינתי בטימן בקור הסן. בהתחלה היא קצת קנאה בזה שאני מרקד צמוד עם הרבה בנות. כשהיא הבינה שזה משהו שהוא חלק ממני, וגם כשהיא נכנסה יותר בפנים, אז היא בעצם הבינה שזה לאו דווקא משהו מיני, זה פשוט, זה ליקוד. זה משהו שמפרידים, אוקיי? פה זה מערכות יחסים וחברות ומיניות וכו'. והריקוד, שזה משהו בנפרד, אחר לגמרי. הריקוד בשבילי הוא יותר מתחביב, זה ממש איזשהו קל החיים, גם פעילות חברתית, אתגר פיזי ומנטלי. זאת אומרת, זה כמו עוד קריירה, משהו קשה, כל הזמן הולכים ומתפתחים ולומדים עוד ועוד, באמת בדיוק כמו שבהייטק. אבל מה שהכי כיף לראות, זה את החבר'ה האלה שבאים לשיעור, הביישנים, חוסרי קורדינציה, ואחרי שנתיים, אתה יכול לראות איך הם מתחילים לעשות כתפיים, איך הם מתחילים להפריד בין החלקים בגוף, ופתאום הם כבר לא מתביישים, פתאום הם הולכים להיות ככה לככה. צריכים להיות בעצם רק גנים. בעיקר להתחתן, לנסות לארח ממש,